פרק כ"ח. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חכמה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו: חושן ואפוד ומעיל, וכתונת תשבץ מצנפת ואבנת. ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי. והם ייקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. ועשו את האפוד זהב, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש מושזר, מעשה חושב. שתי חטיפות חוברות יהיה לו אל שני קצותיו וחובר, וחשב אפודתו אשר עליו כמעשהו ממנו יהיה זהב, תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר. ולקחת את שתי אבני שוהם ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחת, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולדותם. מעשה חרש אבן, פיתוחי חותם, תפתח את שתי האבנים על שמות בני ישראל, מוסבות משבצות זהב תעשה אותם. ושמת את שתי האבנים על כתפות האפות, אבני זיכרון לבני ישראל, ונשא אהרון את שמותם לפני אדוני על שתי חטפיו לזיכרון. ועשית משבצות זהב ושתי שרשרות זהב טהור, מגבלות תעשה אותה מעשה אבות, ונתת את שרשרות העבותות על המשבצות. ועשית חושן משפט מעשה חושב, כמעשה אפוד תעשינו, זהב, תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר תעשה אותו. רבוע יהיה כפול, זרת אורכו וזרת רוחבו, ומילא תבוא מילואת אבן, ארבעה טורים אבן, טור אודם פידה וברקת, הטור האחד, והטור השני, נופך ספיר ויהלום, והטור השלישי, לשם שבו ואחלמה, והטור הרביעי, תרשיש ושוהם וישפה, משובצים זהב יהיו במילואותם. והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל, שתים עשרה על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמו, תהיינה לשני עשר שבט. ועשית על החושן שרשות גבלות מעשה אבות, זהב טהור. ועשית על החושן שתי טבעות זהב, ונתת את שתי הטבעות על שני קצות החושן, ונתת את שתי עבותות הזהב על שתי הטבעות אל קצות החושן, ואת שתי קצות שתי העבותות תיתן על שתי המשבצות, ונתת על חטפות האפות אל מול פניו. ועשית שתי טבעות זהב, ושמת אותם על שני קצות החושן, על שפתו אשר אל עבר האפות ביתה. ועשית שתי טבעות זהב, ונתת אותם על שתי חטפות האפות מלמטה ממול פניו, לעומת מחברתו, ממעל לחשב האפוד. וירכסו את החושן מטבעותיו אל טבעות האפוד, בפתיל תכלת להיות על חשב האפוד, ולא ייזח החושן מעל האפוד. ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבואו אל הקודש לזיכרון לפני אדוני תמיד. ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים, והיו על לב אהרון בבואו לפני אדוני, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני אדוני תמיד. ועשית את מעיל האפוד כליל תכלת, והיה פי ראשו בתוכו, שפה יהיה לפיו סביב,
מעשה אורג כפי תחרה יהיה לו, לא יקרע. ועשית על שולב רימוני תכלת וארגמן, ותולעת שני על שולב סביב, ופעמוני זהב בתוכם סביב. פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון, על שולי המעיל סביב. והיה על אהרון לשרת, ונשמע קולו בבואו אל הקודש לפני אדוני, ובצאתו ולא ימות. ועשית ציץ זהב טהור, ופיתחת עליו פיתוחי חותם, קודש לאדוני, ושמת אותו על פתיל תכלת, והיה על המצנפת, אל מול פני המצנפת יהיה. והיה על מצח אהרון, ונשא אהרון את עוון הקודשים, אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קודשיהם, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני אדוני. ושיבצת הקטונת שש, ועשית מצנפת שש, ואבנת תעשה מעשה רוקם, ולבני אהרון תעשה חוטונות, ועשית להם אבנתים, ומגבעות תעשה להם, לכבוד ולתפארת. והלבשת אותם את אהרון אחיך, ואת בניו איתו, ומשכת אותם ומילאת את ידם, וקידשת אותם וכיהנו לי. ועשה להם מכנסי בד, לחסות בשר ערווה, ממותניים ועד ירחיים יהיו. והיו על אהרון ועל בניו, בבואם אל אוהל מועד, או בגישתם אל המזבח לשרת בקודש, ולא יישאו עוון ומתו, חוקת עולם לו ולזרעו אחריו.